בשלב זה של ההופעה שהטיפות של הזיעה מטפטפות לתוך עיניי. נורא. בתוך אוזניי. אני רוצה... להזמין לבמה איש שהוא... יש מעט מדי מילים בזמן שיש לי בשביל לתאר לכם אותו, אבל אחד האנשים האהובים עליי בעולם הזה, והוא לא רק מוזיקאי ענק, אלא גם אדם מאוד מאוד מצחיק ואהוב, ואנחנו, יש לנו את הכבוד הגדול להביא אותו לנגן פה איתנו. אז זה אומר אז תקן מזיק! תמיד מאחוריי, אבא. חברים, השחור החדש, מקים, מייסד התנועה בעצם, שאני קורא. מייסד התנועה הציונית, השחור החדש. השחור החדש, באתי לכאן עם גלאי וייבים, והגלאי אמר 100%. זה הכל בגללכם, חברים, תודה רבה לכם. אני צריך לבוא לגעת בכמה דברים. אתה תיגע? אתם יכולים לנגן קטע של קליידרמן. אוקיי. בזמן הזה. אנחנו נגן משהו אחר, אנחנו נגן משהו אחר. שמענו איזה שיר שלך ברדיו שנקרא רוצה שנתממש. ואתה אומר נעשה את זה. אני חושב שזה בדיוק מדבר על הסיטואציה שבה אנחנו עומדים כרגע, אנחנו רוצים להתממש. כל כך מחובר. מבחינתי אתה הבוס, בוא תנהל פה את העבודה ואני... אתה מנהל עבודה, אני באתי לעבוד. רוצה שנתממש, סע. ביי, תקליטו. Thank you.
תודה רבה גם לגל, המסיבה בלתי אפשרית הזאת. אומרים על זה על סמאללה. בסוף ניקחת את האדום.